בו אני דינמי, זורם, יהיה בו קצת כוח, קצת עבודת ידיים, ומתחה שתהיה. אז יאללה, קחו אוויר, קחו מים, בלי הרבה דיבורים היום, ועוד עצמם. אז אנחנו נתחיל בתנוחת מנוחה, כשהפיסוק שלנו בין הברכיים הוא רחב מאוד, אוקיי? ואנחנו נפרוס את הידיים רחוק רחוק קדימה, כדי לפתוח ככה טוב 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 את הגב. אפשר להניח מצח על המזרון, אפשר גם לסובב את הראש קצת הצידה, לתת לצוואר לנוח, ורק לתת לגב לשקוע מטה, אוקיי? לשכמות כתפיים, להשתחרר. שאיפה לשאיפה, להעמיס כל הגוף מטה. ולצקחת את הצד השני של הראש, למתוח קצת, לפתוח גם פה את הצוואר, את הגב, את העורף. ולחזור חזרה, נביט קצת קדימה עם המבט שלנו, ובהוצאת האוויר אנחנו נעלה בגב עגול. נקמר את הגב, נבוא קדימה, ניתן לאגן לשקוע וניקח את כפות הרגליים איתנו, אוקיי? איתנו אלה השוון, לפתוח את הגב, להכניס יותר פנימה, נקמר את הגב, כפות הרגליים תרדנה, ולפתח את הגב, ושוב לקמר בטן אסופה פנימה, כפות רגליים עולות מעל, אוקיי? יש צורה של מעוין בין הרגליים, שאיפה, ולהכניס יותר פנימה, ולפתוח חזרה, ושוב לקמר עם, ולפתוח בית חזה, ולהוציא אוויר לדחוף, ולחזור פעם אחרונה, לפני שאנחנו נעלה, אנחנו נצמצם קצת את הברכיים למקביל. נעלה למעלה בגב עגול, פלקס בכפות הרגליים, נביט קצת קדימה, נפתח את בית החזה וננתק את הברכיים 5 סנטימטר מעל הרצפה. אוקיי? נחזיק פה כתפיים רחוקות מהאוזניים ונדחוף לאחור, ישר רגליים, ראש פנימה, עקבים יורדים. עקבים עולים, ברכיים מתכופפות ואנחנו מציפים את הברכיים מעל הרצפה. להוריד עקבים, להרים עקבים, אז למתוח פה גם את הבעונות וגם את הקרסולה, and back, ולמתוח עקבים יורדים, עקבים עולים, down, ועוד פעמיים, back, להוריד עקבים, להרים עקבים, ולחפוף, פעם אחרונה ובואו נשאר במשולש, נפתח את הגב, כתפיים שכמות סובבות פנימה, עקבים מטה, וקצת תזיזו את האגן מצד לצד. אוקיי, אפשר גם לכפוף קצת בערך ברך, לראות שאתם משוחררים באגן, משחררים בגב התחתון, לפתוח פה את הגב, להישאר, עוד 2 נשימות, ואנחנו רק נרים ונוריד עקבים, אז עקבים עולים up, ולא, ו2, and 3, כל הזמן המשקל שלי אחורה, אני לא מעבירה את הכתפיים קדימה ואחורה, זה לא זה. 5, 6, ידיים חזקות, בתי שכם מסובבים פנימה, 8, 9, עוד 1, 10, עקבים עולים פעם נוספת לכפות ברכיים ולהציף אותה, אוקיי? להישאר פה, להחזיק פה, ולנסות לנתק את כף רגל שמאל. כף רגל שמאל מתנתקת, שימו לב, אנחנו מיישרים את רגל ימין, שולחים את שמאל לאחור, מכופפים את רגל ימין ואת שמאל, רק שמאל בפנימה, מבלי להניח שום דבר. ולשלוח לאחור, לכפוף את שתי הברכיים, שמאל מתכופפת פנימה, ימין מתכופפת לאחור, כמו runner's lunge, ולדחוף לאחור. אני אסובב את עצמי שתוכלו לראות את זה גם מהזווית השנייה. ואני מיישרת את שמאל לאחור, ימין מתיישרת, ימין מתכופפת, שמאל באה קדימה, ו4. אנחנו עושים את אותה פעולה רק ברגל אחת. ו5. ולכפוף. עוד 1, 6. ולכפוף. אחרון פה קצת יותר מאתגר, רק ליישר את שמאל ולכפוף. 2, 3. מחזקים מאוד את 4 ראשי של רגל ימין. 5, 6, 7, 8, 2, 9, ואחרון רגל שמאל תבוא קדימה, וכפות הידיים. מעולה אל הלאנג' המלא, הגן יורד למטה. שאיפה עם הנשיפה, אני מיישרת את רגל שמאל, ראש יורד למטה. ושוב, מכופפת את רגל שמאל הגן.
יורד, חזה נפתח, ולהוציא אוויר לשם, ושלוש, ולפתוח, ארבע, ולפתוח, עוד אחד, חמש, נשאר עם ברך תקופה, נטפס עם שתי ידיים מעלה, נשקע עוד קצת מעלה, ונעלה, וסינק דאון, ולעלות, עוד אחד, דאון, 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 מעולה. בואו ננסה להשחיל את מרפק ימין מהחלק החיצוני של ברך שמאל, קצת בלנס, כף יד לכף יד, טוויסט בבטח הזה, לשחוט פה לעוד חמש, ארבע, אם קשה לכם, אפשר תמיד להניח את היד, אפילו קצת קדימה, אוקיי? ולחפש פה את הטוויסט בכל הווריאציה שנעימה לכם, אוקיי? ולאט לאט לעשות למצוא את הפוזיציה. שתיים, אחד, ולסובב חזרה קדימה, פעם נוספת לשלוח את רגל שמאל אחורה, ולהוריד אותה חזרה, לפתוח את שתי הרגליים, להרגיש שנייה את ההבדל, אוקיי? מי לפני רגע, תרגיש את ההבדל בין רגל ימין לרגל שמאל, מאוד מאוד חזק, מאוד מאוד מורגש, פעם נוספת עקבים עולים, לכפוף ברכיים, כל העושר לצד השני, כף רגל ימין מתנתקת, דרך שמאל כפופה, ימין באה קצת פנימה, ואני מיישבת את רגל ימין, לאחור למעלה, שמאל, עקב שמאל יורד, ופנימה, ושתיים, ופנימה, ושלוש, and in, וארבע, and in, חמש, in, ושש, בואו נשאר עם ברך ימין כפופה, שמאל לאחורה, וימין מתיישרת לאחור, ופנים, שתיים, שלוש, ארבע, לא לשכוח לנשום, שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, להביא את ברך ימין פעם נוספת קדימה, בין הידיים, ולכפוף אל הלנג' אגן יורד, חזה פתוח, כתפיים אחורה, אנחנו מיישרים את רגל ימין, ראש יורד למטה, לקחת את הגן שמאל קדימה, ולכפוף, ושוב ליישר את רגל ימין, למתוח מאחורי הירך, ולכפוף, עוד שלוש, להוציא אוויר, כל פעם קצת למצוא עוד מקום שאפשר לתקן בו, אוקיי? נסו לראות את הדגש, מה קורה? כשאתם לוחצים את החלק הפנימי של רגל ימין, דרך כלל שלוש אנחנו נופלים החוצה, נסו ללחוץ את החלק הפנימי, תראו איך כל הירך הפנימית שלכם מגיבה. פעם אחרונה, ליישר, לפתוח ראש יורד מטה, ואז לאט לאט בזהירות להתחיל לטפס על רגל ימין, לשקוע עוד טיפה עם הרגל, וקצת לצמוח, ועוד טיפה. מאוד להקפיד שברך ימין לא עוברת את העקב הימני, היא קצת מאחור. פעם אחרונה, ואני משחילה בזהירות, מנסה לראות איפה אני יכולה להחזיק כדי למצוא פה את הבלנס, לשקוע עוד פעם מהגן טוויסט בבטח הזה, לעוד חמש, ארבע, שלוש, שתיים, ולסובב את עצמי חזרה. רגל ימין פעם נוספת נשלחת לתקרה, and back, ולהוריד. חזרה פעם נוספת עקבים עולים לכפוף ברכיים ובואו נשאר בעמידת שש. נקמר את הגב אבל ניקח אותו אחורה, אוקיי? כך שאני משחררת את כפות הידיים ופותחת את הגב בלי להוריד יותר מדי את הטוסיק לעקבים, רק להרגיש המתיחה של המותנית של הגב התחתון, ועם הפתיחה של בטח הזה אני באה קצת קדימה. שוב להוציא אוויר curl back, להכניס חזק את הזנב ואת הבטן ולפתוח חזרה. פעם נוספת. ולפתוח חזרה. יד ימין באה למרכז, רגל ימין מסתובבת 90 מעלות, ורגל שמאל מתיישרת ארוכה בהמשך לכף יד, דרך, אוקיי? אותו קו רוחב, אוקיי? מפה. יד שמאל עולה למעלה, ובואו נכפוף אותה מאחורי הראש. אם הוצאת האוויר, פלקס ברגל שמאל,
אני רק מתחילה להרים אותה. ולאוריק. שתיים. שלוש. ארבע. חמש. שש. שבע. שמונה. תשע. בואו נשאר עם הרגל גבוה. נהפוך אותה לפוינט. נכפוף ברך אל מרפק. ולפתוח. שתיים. שלוש. And reach. ארבע. חמש. אט. ושש. אם לא נעים לכם על הברך, אפשר תמיד לעשות את זה. על האגן בשכיבה על הצד. שמונה. תשע. עשר. פעם נוספת רגל מתיישבת. עכשיו גם היד. נפתח עד המשך לרגל. ויש לנו מעגלים קטנים של רגל שמאל. One. שתיים. שלוש, ארבע, חמש, שש, אם לא נעים בכף יד ימין, אני אפשר לרדת למרפק. תשע, עשר, צעד שני, שתיים, שלוש, ארבע, אז המותן פה ארוכה ואסופה. שש, שבע, שמונה, תשע, עשר, כמעט סיימנו. יד עולה למעלה, פלקס ברגל שמאל, היא הולכת קצת אחורה, ומפה אני מביאה אותה קדימה. יד לרגל, ולפתוח, ושתיים, ולפתוח, שלוש. אז המשקל שלי הולך קצת אל טוסיק ימין, אחורה. חמש, ושש, שבע, שמונה, two more, ותשע, אחרון. עשר, אם אפשר לתפוס, לקמר את הגב ולהכניס גם את הראש למתוח ולהניח את כף רגל שמאל לפני רגל ימין. אני משאירה את הרגל שלי פה, פותחת את היד ואז מיישרת את רגל ימין על הצד. אוקיי? בהמשך. בטן אסופה פנימה. יד הולכת בהמשך לאוזן. מפה אני הולכת להביא את מרפק שמאל לברך ימין. עם ולפתוח, שתיים, ולפתוח, שלוש, בואו נממן את זה לברך שמאל, עכשיו ימין, ארבע, חמש, ריץ', שש, שבע, לפתוח, שמונה, two more, תשע, אחרון, עשר, מעולה לסובב את עצמכם, ולקחת את כף רגל שמאל פנימה אל היונה. להעריך את הגב. אוקיי, אני מתחילה מזה שטוסיק שמאל שלי למטה, ואז אני מרימה אותו, כך שהאגן הימני רוצה לכף רגל שמאל, ואני מטיילת עם הידיים רחוק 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 קדימה, כדי לפתוח גם את הגב, גם את האגן, גם את הכתפיים שלך. שאיפה לשאיפה. נשימות עמוקות, מרוקנות, מרקחות, מרגיעות. מעולה. לטפס לאט, לאט למעלה. לפני שאנחנו עוברים על הצד השני, לוקחת את רגל ימין שלי קדימה, אוקיי? מצרפת את כפות הרגליים אחת אל השנייה, ומחזיקה אותה, אוקיי? אני רוצה לשחרר טיפה את הגב. סט קטן של בטן, וחוזרים לצד השני. אז, מפה, אני מתחילה דאון, ואלה, מי שמכיר את הסיר, אוקיי, זה וריאציה של הסיר בלי ה... טק, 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 רק לשחרר את הגב, דאון, ולעלות. עוד אחד, ונשארנו למטה, רגליים נשארו במאויין, ידיים מאוד שלובות מאחורי הראש, ואני מורידה את המאויין כמו שהוא, דאון, אלה. שתיים, שלוש, מפרק ירך כל הזמן פתוח, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, לא חובה לרדת עד הסוף, עשר, ירדנו ל-45 מעלות קדימה, אז אני רוצה להרגיש את הבטן שלי מגויסת, ואני סוגרת ברך על ברך ופותחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש,
שבע, נשמן ולהבריד בפרק ירך, שמונה, תשע, להישאר בברכיים סגורות, לקחת את שתי הברכיים שמאלה בזמן שהראש שלי הולך קצת ימינה לתת קונטרה, ואני עושה, מיישר את שתי הרגליים והלחסון שמאלה, ברכיים אל מרפק, שתיים, שלוש, גלגול קטן של האגן, ארבע, לא צריך הרבה, אפשר גם רק לכפוף, חמש, אם יש לך בעיות בגב תחתון, לא צריך, לא חובה להרים פטוסית, שבע, שמונה, קצת הלחסונים, תשע, האחרון, עשר, בקיים פנימה אל הצד השני, בית חזה הולך שמאלה, וליישר רחוק, אין אין, שתיים, אז החזה שלי לא משתנה, הוא נשאר קדימה, ארבע, רק הברכיים אל המרפק, חמש, שש, הלחסון שמאלה בית חזק, שבע, שמונה, תשע, עשר, שימו לב איך אנחנו חוזרים למעלה, פותחים את הרגליים, ראש יורד למטה, רגליים נתפסות על ידי כפות הרגליים, מתחילים להרים את האגן, ועם התנופה, עלים למעלה, וחזרה אל הצד השני. אז מתחילים מעמידת שש, מקמרים את הגב, הולכים לאחור קצת, מתחילים גב תחתון ראש פנימה, ובאים קדימה, ושוב. ובאים קדימה, עוד פעם אחת, רק להכניס עיניים במתוח, לקחת את יד שמאל למרכז, רגל שמאל מסתובבת רבע סיבוב, ואני פותחת את רגל ימין בהמשך לקו רוחב הזה, אוקיי? יד למעלה, מאחורי הראש, מרפק, אז גם פה לפתוח קצת השכמה, לפתוח קצת כתף, מותן שאובה מעלה, and we lift, one, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, להישאר למעלה, פוינט בכף הרגל, להביא ברך למרפק ולפתוח, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, אאוט, שש, שבע, תשע, מעולה, עשר, להישאר מרגל ישרה, לפתוח גם את היד כקונטרה, להאריך, ממש למשוך את הצלעות מעלה, ואנחנו מתחילים לעשות במעגלים קטנים, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, צד שני, אין, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, שש, בארץ מהבטן, שמונה, תשע, עשר, פלקס בכף הרגל, יד עולה למעלה. אני מתחילה לקמר את הגב, להביא יד לרגל, ולפתוח, ושתיים, ולפתוח, שלוש, וארבע, חמש, ושש, שבע, ושמונה, two more. תשע, and back, אחרון, עשר, רק לתפוס כדי לדרך פה עוד טיפה, עוד טיפה לשקוע ולהניח את כף רגל ימין לפני ברך שמאל, רגל שמאל מתיישרת ויד ימין עלתה למעלה, לפתוח את בטח הזה, להרגיש גם פה את ההתארכות, ואז יד ימין עולה מעבר לאוזן, מרפק ימין עכשיו יבוא לברך שמאל, ואני מעבירים משקל ליד שמאל וברך ימי, רגל ימי, ואין, אפ, שתיים, אפ, שלוש, ארבע, חמש, ושש, שבע, שמונה, עוד שניים, תשע, יד האחרון, עשר, ולסובב את עצמכם אל הרצפה, להביא את כף רגל ימין שמאלה, דרך למרכז, ולהרחיק את רגל שמאל לאחור, כך שאנחנו פותחים את בית החזה. צחקו קצת, תעבירו משקל, תנענעו את עצמכם מצד לצד, לפתוח את המפרק, ורק אז לטייר רחוק, רחוק, רחוק,
אז מי שלא נעים להם ידיים, כי זה כן לוקח עומס על הכתפיים קצת, זה קצת לחזק אותם, אפשר פשוט להניח את העיניים תחת למצח ולקרוס אל המתיחה, או קצת אקסטרה עבודה פה, אוקיי? כי זה כן לחזק את זקפי הגב, כתפיים, שכמות, בעבודה תוך כדי המתיחה פה, ולנשום נשימות עמוקות ומרקנות. ולעלות לאט, לאט, למעלה, גם הפעם רגל שמאל בקדימה. דיימן שיפ, אוקיי? אני תופסת את כפות הרגליים, מנתקת, אבל לפני שאני יורדת למטה אל הסיר, אני מנסה לתפוס הפעם את כפות הרגליים מבפנים, אוקיי? קצת מזכיר את ה-Happy Baby Pose, מי שמכיר, אבל אני מנסה לעשות את זה תוך כדי ישיבה, זה יש רק את רגל ימין פה, תוך כדי מציאת הבארץ, ולכפוף חזרה עקב אל עקב. ליישר רק את רגל שמאל פה, לפתוח, להריך, ולכפוף. בואו נעשה את זה עוד פעם אחת לכל רגל, ורק את רגל ימין לפתוח, ולכפוף, ורק את רגל שמאל, קצת לשמור על הטרן-אאוט, קצת לפתוח מפרק ירך, ובואו נעשה שתי רגליים להוציא אוויר, ליישר, להריך, לצמוח, לגלגל, נגיע את כתפיים מטה, ורק נחזיק פה כמה שניות. מי שמספיק לא להחזיק, שיחזיק. מי שמרגיש שיכול, תנסו לסגור את הרגליים ולפתוח. שתיים, ושלוש, ארבע, זה מחייב שאיבה של בטן פנימה. חמש, שש, שבע, שמונה, עוד פעמיים, תשע, עשר, נשלב את הרגליים ונבוא לישיבה מזרחית. אני פונה אליכם, אוקיי? כתפיים אחורה, מי שלא נעים לו, לוקח קצת הגבהה לטוסיק, אפשר למשוך את השבנונים החוצה, אוקיי? אנחנו ממשיכים, אם קצת התחלנו לחזק את חגורת הכתפיים, אנחנו נמשיך באותו רעיון. אז בעצם מה שעשינו פה זה סגירה, אנחנו עושים את אותו רעיון רק בלי רגליים, אוקיי? אז הידיים שלי באות החוצה, אני מסובבת אותם קצת פנימה, רוטציה פנימה של מפרק כתף, ואני מדמיינת את אותה זווית של 45 מעלות. אני סוגרת את הידיים אחת אל השנייה, בערך בקו המצח, קצת מעל קו המצח שלי. אני רוצה להרגיש את זה פה, אוקיי? בחלק התחתון של הגב, כי הכתפיים שלי למטה, ולפתוח החוצה. שתיים, שלוש, צריך להרגיש את זה ממש בין השכרות. ארבע, חמש, לא גבוה מדי. שש, גבוה מדי, זה תמיד מחייב כתפיים עולות. שבע, זה ממש באלכסון. כל עוד אני שומרת כתפיים למטה. שמונה, תשע, עשר. בואו ניקח עוד עשר כאלה. וואן, שתיים, שלוש. תשמרו את גב כפי יד, ממש את כל הזרוע, גב על גב. חמש, שש, שבע, גב על גב ולבוא מהגב. שמונה, תשע, תשע, סגרנו את הגב אל גב, סובבנו כף יד אל כף יד, סוגרים גם את המרפקים, ביי, ומפה אנחנו מורידים ידיים מטה, ומעלים, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, בלי לנתק מרפקים, שש, שבע, שמונה, תשע, עוד עשר, ווואן, שתיים, שלוש, ארבע, פושה, חמש, שש, סקוויז את הלב, שבע, שמונה, תשע, עשר, נשאר למעלה, כמה שיותר למעלה, נרים גם את החזה, גם את המבט, נצא להרים עוד טיפה את המרפקים מהכתפיים, שאיפה לשאיפה פה, ניקח את שתי ידיים קצת ימינה, ולהרים, וקצת שמאלה, הטיה קלה של בית החזה, ולהרים. ולישר קדימה, מרפקים מתנתקים, לפתוח, מעולה, לגלגל כתפיים אחורה, קטן וקטיוני. ואנחנו באים לשכב רגע, כמעט על הגב, חצי גב, על המרפקים. אנחנו קצת לא נותנים לכתפיים לנוח היום, אנחנו מחזקים אותם מכל מיני זוויות, אוקיי? אז היינו קודם, חיממנו טיפה מפרקי הערך, אנחנו נשארים בכיוון הזה, נותנים למפרקי הערך להישאר פתוחות. אוקיי, דיימן שייפ עכשיו על הרצפה, רגל ימין מתיישרת קדימה, רגל שמאל פתוחה החוצה, רגל ימין עולה למעלה ויורד, שתיים, שלוש,
on turnout. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. נשאר עם הרגל ב-45 מעלות, ננתק את רגל שמאל, נניח את כף רגל שמאל על רגל ימין, נוריד שתי רגליים, ניקח אוויר וננסה להרים שתי רגליים. 2, עכשיו לא חייבים לרדת עד למטה. 3, כן, משקל יותר גבוה. 4, עדיין בטורנאוט, זאת אומרת שהערך הפנימית סוחבת את המשקל הזה. 6, וגם בבטן כמובן. 7, 8, 9, 10, נשאר ב-45 מעלות, נחליק את הידיים קדימה, ניתן לידיים לבוא מאחורי הראש, אני עדיין באותה זווית, מרימה את הרגליים לכיוון 90 מעלות, ועכשיו אני נותנת למרפק ימין לבוא לברך שמאל ולפתוח. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ולהוריד מטה, לשאר את רגל שמאל לצד רגל ימין, לקחת אביר, ויש לנו 50 פעמים, רק צ'סט קרלס, ואני למטה 1, 2, תן לי, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, עוד 10. 5, 3, 2, זה 20, יש לנו עוד 30, 2, כל הזמן צלעות נסגרות, בטן נכנסת פנימה, 7, 8, 9, 20 אחרונים, 2, 3, 5, 6, 7, קופי פנימה, 8, 9, 10 אחרונים, כמה, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ולהוריד מטה. ברכיים באות אליכם. פלקס בכפות הרגליים, לתפוס שלוש אצבעות את הבעונות, שלוש אצבעות של כפות הרגליים, לתפוס את הברכיים, ולנסות ליישר את הרגליים לכיוון התקרה, על ידי מתיחת העקבים, מתיחת האכילסים, ולכפוף חזרה. ושוב, ליישר, מרפקים החוצה ליישר, גם אם האגן שלכם קצת עולה, עוד ולכפוף. עוד אחד, ליישר, למתוח, ממש להרגיש את המתיחה, גם אם אתם ממש רועדים פה, לא לפחד מהרעד הזה, זה בסדר גמור. אוקיי? מערכת העצבים שלכם מגיבה, עוד פוינט ברגליים, ידיים דרך הצדדים, רצות מופעה, ולכפוף, חזרה, בואו נחזיר את המרפקים מטה, נפתח את הברכיים, רגל שמאל מתיישרת, אוקיי? ירך פנימי, turn out ברגל, ימין כל הזמן ב-turn out, and we lift. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, שבא 45 מעלות, ננתק את רגל ימין, נניח אותה לעוד קצת משקל, 1, 2, אז גם משקל, גם פתיחה שמפרק ירך, 3, אם כואב לכם פה, פשוט תקטינו טיפה את הזווית, 4, 5, 6, 7, הרדת נמוך, זה כואב בגב, 8, 9, 10, להישאר ב-45 מעלות, להחליק את הידיים מעט הראש, שיעור הידיים מאוד מאחורי הראש, ואנחנו מתחילים לסגור, מרפק לדרך ולפתוח, מרפק לדרך, שוב, מוטיב מרפק לדרך, 3, 4, 5, כואב בגב, מרימים טיפה את הרגל, 6, 7, אוקיי, להקשיב לגוף, 8, 9, 10, ולהוריד מטה, ליישר את רגל ימין, turn out בשתי הרגליים, נכון מאוד, עוד 50, up, 1, 2, 3, 4, 5, 10, ו-1, 2, נסו לא לרדת, פשוט לעלות ולעלות. כל הזמן עכשיו לדחוס מטה ולמשוך למעלה. כאילו שתי הבטן. עוד 30, 2, נפגשות באמצע. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20 אחרונים. 1, לא לדחוף בראש, לסגור צלעות, זה המחשב.
מחשבה, להוריד קו חזייה. 9, 10 אחרונים, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, לאט לאט רגשים את הבטן התחתונה. 9, 10, להישאר פה ולשחרר מטה, להביא את הברכיים פעם נוספת אליכם. 3 אצבעות מחזיקות בעונות ולשר את הרגליים, להוריד את הכתפיים, לפתוח את הגב, להרגיש את הזנב, גם אם אתם צריכים קצת לכפוף את הברכיים כדי להוריד את הזנב, תנסו את זה. ולישר, עוד אחד, לכפוף קצת, לפתוח את הגב, ולישר, פעם אחרונה, לכפוף, לישר, ידיים באות לצידי הגוף, אנחנו מתחילים לקחת פוינט ברגליים, לוקחים תנופה קטנה, עולים למעלה, מכופפים ברכיים, פוט פוט, מחזיקים רגע מאחורי הברכיים, מגלגלים כתפיים, אוקיי? ורק מחזיקים פה 10 שניות אחרונות, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, ולפתוח, אני מסתובבת אליכם, לפתוח בין הרגליים, להישאר עם הברכיים כפופות, ובואו ננסה לפתוח פעם נוספת מפרקי הערך, ואת חגורת הכתפיים, ואת הגב, כל מה שעבדנו עליו היום, אוקיי? הרבה כתפיים, הרבה גב, אחסונים של בטן, ולהשתמש שוב, מרפק לדרך, לפתוח. בעזרת המרפק את הברכיים ולאט לאט תנסו ליישר פה את הרגליים, לראות אם אפשר להשתחל, אולי מי שמרגיש הוא טיפה יותר גמיש, אוקיי, מהזווית הזאת בעצם משאיר את המרפקים תחת הברכיים ומנסה ליישר פה את הרגליים ולהוריד מטה למתיחה. ננשום פה. אז לא משנה איפה אתם נמצאים, פשוט תשבו את עצמכם. תרגישו כאילו שיש פריז פריים על הדבר הזה. אפס תנועה, רק נשימה. רק הנשימה מאפשרת עוד טיפה פתיחה, עוד טיפה התגמשות, גם מנטלית. גמישות מחשבתית להיות במקום החדש הזה. לשחרר אזורים שלא מכירים הרפיה. ולאט לאט לשחרר את הברכיים, לשחרר את הידיים, לעלות בגב הגובה, גמיש, רך, מעל, לסגור את הרגליים לישיבה מזרחית פעם נוספת, ידיים פעם נוספת דוחפות בעדינות, בעזרת גב כף היד אתם מיישרים עוד טיפה את הגב, את זקופי הגב, את הכתפיים אחורה, את הבטן פנימה, את החזה מעלה, את העורף הארוך. שומרים את האורך הזה, שולחים ידיים מעל, אלא אינסוף, מצמידים כף יד את כף יד, מעריכים עוד טיפה, מוצאים עוד ספייס, גם במיינד, גם בצורת ההבאה שלכם, וגם בלב. תמיד תחשבו על מקום חדש שאפשר לפתוח. אוקיי, נקודת מבט חדשה. גם באופן שבו אנחנו חושבים, גם באופן שבו אנחנו מביעים את עצמנו, וגם את מה שאנחנו מרגישים. תודה רבה שהייתם איתי, ואנחנו נתראה ממש בקרוב.